נחום גבע, פנסיונר, עבר תאונת דרכים קשה לפני מספר שנים ונותר נכה. איבד עין אחת וראייתו מוגבלת, אבל נחום אדם אופטימי, אינו שוקע. הוא פעיל ועוסק בתחביביו הדורשים כושר, סבלנות והתמדה. מרבית היצירות הם פרי דמיון, או לחילופין, לדוגמה, קניתי צעצוע לילדים, ראיתי תנגול הודו, הנה זה הדוגמה. ראיתי את הקד הזה אצל חברים בבית מקרמיקה, השאלתי אותו לשבועיים ועשיתי אותו. אני מעריך שכל שורה זה בסביבות שעתיים. בכל שורה יש אותה כמות ניירות. לוקח כל קיפול, לוקח 40 שניות, אז בוא נתפשר על 150 שעות עבודה לפחות. אתה נהנה מזה? שזה רק העברת זמן. זה הכל ביחד. גם העברת זמן וגם אני נהנה. המונוטוניות היא רק של הקיפול עצמו. אבל אתה עושה דוגמאות, אתה לא עושה סתם מקפל נייר ועושה דבר אחד מצבע אחד, אתה עושה עליו דוגמאות, פרחים, מאוינים, משולשים, זה הכיף שבדבר. אתה יכול לראות באמת הרבה דוגמאות אותו דבר, רק הבסיס הוא בצבע שונה והפרחים הם בצבע שונה, כך שאתה מקבל למעשה יצירה שונה, למרות שהן דומות. אתה יכול לייצר אין סוף דברים ללא הוצאה של אגורה שחוקה, מפני שאתה יכול לעשות את זה מחוברות. ואז אתה בכלל לא משקיע, טיפת דבק. כל היצירות האלה הן רב שימושיות. במקרה הזה זה שימושי לשולחן טואלט, ורואים פה, היא מחזיקה את המברשות. יש לי סבלנות בכל התחומים, ועם סבלנות אני מסיק הכל בחיים. קאט מקריסטל, והנה הדוגמה שלו. נהיה, קיבלתי מתנה מאחת הקלות שלי, בקבוק יין בסל קש, והנה הכפיל שלו, קאט שמן, גודלו 10 סנטימטר, הנה רעיון. יש הרבה רעיונות שעשיתי לפי גלויות. ביקשתי מהבנים שלי והוציאו לי דוגמאות מהאינטרנט. אם אתה משקיע 10 שקלים על יצירה ואתה עובד עליה 100 שעות, אף אחד לא ישלם לך את השעות העבודה האלה. אלא אם כן במחיר אפסי, ואומן לא ימכור דבר במחיר אפסי. מרגש לראות כיצד אדם זה יוצר בסבלנות אין קץ על אף קשייו הפיזיים.